בוקר, דקות לאחר תחילת המבצע, אנחנו מחדירים בפעולה חשאית מצלמה לעומק 25 מטרים למנהרה, ודקות ספורות אחרי הכנסת המצלמה אפשר לראות פעילים של ארגון הטרור חיזבאללה נעים לכיוון המצלמה בעלייה בתוך המנהרה. זה צילום מהיום בבוקר. מגיעים עד המצלמה עצמה, ולמעשה למצלמה מוצמד מטען קטן שבתהליך אחרי מספר דקות אמור להיות מוחלף למטען משמעותי יותר, ולמעשה נמצא בתוואים האחרים ומונע שימוש מבצעי במנהרות האחרות. גם בשעות אלה כוחות צה"ל ממשיכים במשימה לחשיפה ונטרול של מנהרות הטרור של ארגון הטרור חיזבאללה בדרום לבנון. תודה.